חברות מעט וכזקן. כל חבר הוא אחר, אחד טוב, אחד יותר. חברות היא התרופה הטובה ביותר. כל חבר הוא עוזר, אחד שומר, אחד מקשר. כל חבר הוא שחקן חיוני, כל חבר הוא כוכב חינני. אתה חבר וחברה אני, ובמגרש צריכים את כל השחקנים. חבר לרגע שמח ולרגע שמח יותר. חבר נשאר חבר מקרוב ומקרוב יותר. כל חבר הוא אחר. חברות היא התרופה הטובה ביותר.